שלום לכולם, שלום לכולם, שלום ילדים, מה נשמע? היום אנחנו נעשה את שיר הכובעים, עם כל הכובעים, כל הכובעים. אז יאללה, יש לי כובע סגול, כובע תכלת, כובע שחור, וכובע אדום, יש לי כובע ירוק. כובע חום, כובע כתום, כתום, וכובע לבן, לבן, וכובע צהוב, וכובע ורוד, ורוד, וכובע כחול. וואו, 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 תראו כמה כובעים יש לי. יום, וואו, יש לי הרבה כובעים, הרבה כובעים. אוי, אוי, הם הולכים ליפול, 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 תפסתי, הם הולכים ליפול, הם הולכים ליפול, וואו, תפסתי, תפסתי, הם הולכים ליפול, הם הולכים ליפול, הם הולכים ליפול, וואו, תפסתי, אוי, יש לי אפש, וואו, תפסתי ותפסתי את כל הכובעים, יש לי הרבה כובעים, ועכשיו, עוד הפעם, עוד הפעם, כל הכובעים. אז יאללה, יש לי כובע סגול, כובע תכלת, כובע שחור, וכובע אדום, יש לי כובע ירוק, כובע חום, כובע כתום, כתום, וכובע לבן, לבן, וכובע צהוב, וכובע ורוד, ורוד, וכובע כחול. וואו, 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 תראו כמה כובעים יש לי. יום, וואו, יש לי הרבה כובעים, הרבה כובעים. אוי, אוי. הם הולכים ליפול, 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 תפסתי, הם הולכים ליפול, הם הולכים ליפול, הם הולכים ליפול, וואו, תפסתי, תפסתי, הם הולכים ליפול, הם הולכים ליפול, הם הולכים ליפול, וואו, תפסתי, אוי, יש לי אפש, וואו, תפסתי ותפסתי את כל הכובעים, יש לי הרבה כובעים, ועכשיו, עוד הפעם, עוד הפעם. שלום לכולם, היום אנחנו נעשה למעלה, למטה, קדימה, אחורה, לצד. אז קדימה. למעלה, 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 למעלה. למטה, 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 למטה. למעלה, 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 למעלה. למטה, למטה, למטה. קדימה, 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 אחורה, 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 אחורה. קדימה, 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 אחורה, אחורה, אחורה. לצד, לצד, לצד. להסתובב, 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 להסתובב. עוד הפעם. למעלה, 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 למעלה. למטה, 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 למטה. למעלה, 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 למעלה. למטה, למטה, למטה. קדימה, קדימה, קדימה. אחורה, אחורה, אחורה. לצד, לצד, לצד. להסתובב, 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 להסתובב. תודה רבה לכולם. להתראות. למעלה, למעלה, עצור. למטה, למטה, עצור. למעלה, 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 למעלה. למטה, למטה, עצור. למעלה, למעלה, עצור. למטה, למטה, עצור. למעלה, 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 למעלה. למטה, למטה, עצור.